אני תפילתי לך השם את רצון אלוקי ברוב חסדך. שיעור מפי ארז משה דורון מתורתו של רבי נחמן מברסלב. לך השם את רצון אלוקי ברוב חסדך. ענני ענני. שיר ברקע ישמע במלואו בסוף השיעור. ענני ענני. האזנה נעימה. באמת אישך, באמת אישך, באמת אישך. היום אנחנו נדבר בעזרת השם על מעשה י"ב מסיפורי מעשיותיו של רבי נחמן מברסלב, מעשה מבעל תפילה. נקרא את הקטע הראשון וננסה בעזרת השם לבאר ולהסביר איך זה קשור אלינו, מה רבנו רוצה לספר לנו, מה הוא רוצה לומר לנו. מעשה י"ב מבעל תפילה. מעשה. פעם אחת היה בעל תפילה שהיה עוסק תמיד בתפילות ושירות ותשבחות להשם יתברך, והיה יושב חוץ ליישוב, והיה רגיל להיכנס ליישוב. היה נכנס אצל איזה אדם, מסתם היה נכנס לקטנים במעלה, כגון עניים וכיוצא, והיה מדבר על ליבו מהתכלית של כל העולם, היות שבאמת אין שום תכלית כי אם לעסוק בעבודת השם כל ימי חייו, ולבלות ימיו בתפילה להשם יתברך ושירות ותשבחות וכו'. והיה מרבה לדבר עמו דברי התעוררות כאלו, עד שנכנסו דבריו באוזניו, עד שנתרצה אותו האדם להתחבר עמו. ותכף כשנתרצה עמו, היה לוקחו מוליכו למקומו שהיה לו חוץ ליישוב. כי אותו הבעל תפילה הנעל בחר לו מקום חוץ ליישוב כנל. ובאותו המקום היה שם נהר לפניו. גם היה שם אילנות ופירות, והיו אוכלים מן הפירות. ועל בגדים לא היה מקפיד כלל. וכן היה רגיל תמיד לכנוס ליישוב ולפתות ולרצות בני אדם לעבודת השם יתברך, ללך בדרכו, לעסוק בתפילות וכו'. וכל מי שהיה מרוצה עמו, היה לוקחו ומוליכו למקומו חוץ ליישוב כנל. והם היו עוסקים שם רק בתפילות ושירות ותשבחות להשם יתברך, ובידועים ותעניתים וסיגופים ותשובה וכיוצא בזה. והיה נותן להם חיבורים שהיו לו בענייני תפילות ושירות ותשבחות ובידועים, והיו עוסקים בזה תמיד, עד שהיו נמצאים גם באותן האנשים שהביאם לשם, שהיו ראויים גם כן לקרב בני אדם לעבודת השם יתברך. עד שהיה נותן לאחד רשות, שגם הוא יכנוס ליישוב לעסוק בעניין הנ"ל, להיינו לקרב בני אדם להשם יתברך כנ"ל. וכן היה הבעל תפילה הנ"ל עוסק בעניין זה תמיד, והיה מקרב בכל פעם אנשים ומוציאה מן היישוב, עד שנעשה רושם בעולם, והתחיל הדבר להתפרסם, כי פתאום נמלטו איזה אנשים מן המדינה ולא נודע הים. וכן הזדמן שפתאום נאבד אצל אחד בנו וכיוצא בו ולא נודע איפה הם, עד שנודע היות שנמצא הבעל תפילה הנ"ל, שהוא הולך ומפתה בני אדם לעבודת השם יתברך, אך לא היה אפשר להכירו לתופסו, כי הבעל תפילה הזה היה מתנהג בחוכמה, והיה משנה ומחליף עצמו אצל כל אחד ואחד בשינוי אחר, שאצל זה היה נדמה כעני, אצל זה כסוחר, אצל זה בעניין אחר וכיוצא בזה. גם כשהיה נכנס לדבר עם בני אדם, כשהיה רואה שאינו יכול לפעול אצלם כוונתו, היה מרמה אותם בדברים, עד שלא היו מבינים כלל כוונתו הטובה, וכאילו אין כוונתו כלל לעניין הנ"ל, דהיינו לקרב להשם יתברך, ולא היה אפשר כלל להבין שכוונתו לזה, אף על פי שבאמת כל עיקר כוונתו כשהיה מדבר עם בני אדם היה רק לזה, לקרב להשם יתברך. כי כל כוונתו היה רק זאת, רק שהיה מבין שאינו פועל אצלו, היה מסבבו ומעקמו ומרמהו, עד שלא היה יכול להבין כלל כוונתו הטובה. והיה הבעל תפילה הנ"ל עוסק בעניין זה עד שנעשה רושם ופרסום בעולם, היו מצפים לתופסו, אך לא היה אפשר כנ"ל. והיה הבעל תפילה עם אנשיו יושבים חוץ ליישוב כנ"ל ועוסקים רק בעניינים הנ"ל, בתפילה ושירות ותשבחות להשם יתברך, ובידועים ותעניתים וסיגופים ותשובות כנ"ל. גם היה עניין הבעל תפילה הנ"ל שהיה יכול להספיק לכל אחד ואחד מה שצריך, ואם היה מבין באחד מאנשיו שלפי מוחו הוא צריך לעבודת השם שיהיה הולך מלובש במלבושי זהב, היה מספיק לו. וכן להפך, שלפעמים נתקרב אליו איזה עשיר והיה מוציאו מן היישוב, והיה מבין שזה העשיר צריך ללך בבגדים קרועים ונבזים, היה מנהיגו כך. הכל כפי מה שהיה יודע צורך הספקת כל אחד ואחד היה מספיק לו.
אצל אלו אנשים שקרבם להשם יתברך היה תענית או סיגוף גדול, יקר יותר מכל התענוגים שבעולם, כי היה להם תענוג מן הסיגוף גדול או מתענית יותר מכל התענוגים שבעולם. זה התחלת הסיפור. כאשר פה אנחנו רואים שרבנו מתאר לנו את חבורתו של הבעל תפילה, איך הם מתנהגים, מה הם עושים. המשך הסיפור, ככה לקבל קצת מושג, זה גם יעזור לנו להבין את ההתחלה שלו. רבנו מדבר על כל מיני קבוצות שיש בעולם, שאנשים בכל העולם בחרו להם כל אחד איזה מטרה, מהי המטרה, מהי התכלית בחיים. קבוצה אחת החליטה שהעיקר בחיים זה כסף, נשמע מוכר? קבוצה אחרת החליטה שהעיקר זה כבוד. קבוצה אחרת החליטה שצריך לאכול טבעוני, צריך להיות בריא. כל מיני קבוצות עם כל מיני מטרות שונות ומשונות, חלק אנחנו מכירים יותר, חלק פחות. כל קבוצה בחרה לה איזה מנהיג שמתאים לעניין שלה. נגיד, הייתה קבוצה שהחליטו שהעיקר בחיים זה שמחה. נשמע טוב? מי היה המנהיג שלהם? אומר רבנו, היה צרפתי משוגע, שיקור, כל הזמן צוחק, מבסוט. ממה הוא מבסוט? מבסוט, שיקור. וכל קבוצה בחרה לה שטח ואזור לגור בו שמתאים לראש שלה. למשל, המשוגעים, השמחים, הם בחרו להם לגור בין קרמים. למה? כי שם יכולים לעשות הרבה יין, להיות שמחים, להיות מבסוטים. וככה כל קבוצה בחרה לה איזה מלך שמתאים לה ואיזה שטח אדמה שמתאים לה, ושם היא גרה. זה כל הקבוצות שרבנו מתאר בעולם, שזה אם אנחנו מסתכלים היום על העולם, אנחנו רואים שככה זה באמת עובד, שכל קבוצה של אנשים היא בוחרת לה מה המטרה בעולם, מה מטרת החיים, מה התכלית, והולכת לפי זה וחיה ככה ומוצאת לה בן אדם שמתאים לה. כאשר אנחנו מסתכלים, אנחנו רואים בהמשך שרבנו מדבר על זה שהקבוצות האלה הגיעו לטעויות גדולות מאוד, והקבוצה העיקרית שהוא מדבר עליה זה הקבוצה שהחליטה שהעיקר בחיים זה כסף. והקבוצה הזאת, אומר רבנו, הגיע למצב שבו ההגדרה של הבן אדם היא תלויה רק בכמה כסף יש לו. אם יש לו סכום מסוים, אז הוא נקרא סתם בן אדם. זה ממש הגדרת רבנו. אצלנו יש סתם בן אדם. ואם יש לו קצת פחות, אז הוא גם בן אדם לא. הוא חיה, עוף, כלב, חתול. כלום. ואם יש לו יותר, אם יש לו רכב, יש לו דירה, יש לו השקעות, יש לו פרנסה, ויש לו תלוש משכורת רציני, אז הוא נקרא מלאך. יש כאלה שיש להם כל כך הרבה, שהם נקראים אלוהים. ממש כל הדירוג של מי חשוב ומי לא חשוב, הלך רק לפי הכסף. כמובן שזה נשמע לנו מאוד מוכר למרבית הצער. וכל הסיפור הזה עוסק בחבורתו של הבעל תפילה, איך הם ומנהיגם הבעל תפילה, עוסקים בתיקון העולם. בסופו של דבר אנחנו רואים שהבעל תפילה עם שאר אנשי המלך, כי אנחנו רואים בהמשך שהבעל תפילה הוא אחד מאנשי המלך, וכל אחד מאנשי המלך יש לו איזה עניין, נגיד, אחד מאנשי המלך היה גיבור, אז בסופו של דבר הוא התחבר לקבוצה שהחליטו שהעיקר זה גבורה וכוח, וככה בסופו של דבר הבעל תפילה עם אנשי המלך מתקנים את העולם. סוף הסיפור כתוב, ואחר כך שלחו לשם את הבעל תפילה ונתן להם תשובות ותיקונים ותיהר אותם, והמלך הנעל מלך בכיפה, וכל העולם שבו אל השם יתברך ועסקו רק בתורה ותפילה ותשובה ומעשים טובים. אנחנו מתחילים דווקא מהקבוצה של הבעל תפילה, ואם אנחנו נחקור מהו ההבדל בין הקבוצה של הבעל תפילה לקבוצות האחרות, אנחנו גלה דברים מאוד מאוד מעניינים. דבר אחד ברור לנו מההתחלה והסוף, שהבעל תפילה זה משיח. מתאים לדבר על זה עכשיו בין המצרים, משום שעכשיו אנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש, ואנחנו מצפים שהוא ייבנה ותחזור מלכות בית דוד במקומה. דוד המלך נקרא מלך ישראל, וכשמזכירים את משיח, אז מזכירים אותו על פי רוב במילים בן דוד. לפעמים מזכירים אותו גם בן ישי, לפעמים מזכירים אותו בשמות אחרים, אבל מדוע מזכירים את המשיח דווקא בתואר בן דוד? הרי גם אחרי דוד היו צדיקים שמשיח הוא בא מהם. מדוע קוראים למשיח דווקא בן דוד ולא בשמות אחרים? כאשר אנחנו מסתכלים ורואים, מנסים לראות מה דוד הנחיל לעולם, עד כמה שאפשר לנו להשתמש במילים כאלה,
אז דוד בוודאי היה גדול בתורה ובצדקה ובמעשים טובים ובנבואה, ברוח הקודש, בכל מעלה טובה, מלך ישראל. אבל מה שבאמת העולם יודע מדוד המלך זה תפילה. תהילים? מיליוני אנשים בעולם, גם גויים, יודעים שיש תהילים ומתפללים מתוך הספר הזה שנקרא תהילים. ודוד המלך בעצמו אומר בתהילים, ואני תפילה. העניין שלי זה תפילה. גם רואים בספר תהילים, כל דבר, מה שעובר על דוד, הוא צועק לשם, בוכה לשם, מתפלל לשם, מודה לשם, דבר עם השם. תפילה אל דוד במערה, תפילה אל דוד בברכו מפני אבשלום בנו. כל מצב, כל עניין, דוד המלך פונה לשם, קורא לשם, צועק לשם. דוד המלך הוא הבעל תפילה, המתפלל הגדול. ולכן, משיח נקרא בן דוד. אם העניין של דוד זה תפילה, אז משיח בן דוד פירושו משיח בן תפילה. משיח יגיע על ידי תפילות, ככה כותב האריזל. ככה כותבים כל גדולי ישראל, שהגאולה תבוא על ידי ריבוי תפילה. וגם כל החבורה הזאת של הבעל תפילה, אם אנחנו מסתכלים איך היא נראית, ככה הייתה נראית החבורה של דוד המלך. אסף לעצמו אנשים, מסתובב במדבריות, ועסק בתפילות ושירות ותשבחות, ואם הוא היה העניין שלו תפילה, בוודאי שהוא לימד גם את האנשים שלו את אותו עניין. בפרט שאנחנו רואים פה בפשטות, בסופו של דבר שהבעל תפילה מתקן את העולם. זה העבודה של משיח, משיח יבוא לתקן את העולם, לתקן את כל הדעות, לתקן את כל האנשים, להחזיר את כל הדברים למקום האמיתי והטוב והשמח והמתוקן שלהם. אז כאשר אנחנו מדברים על הבעל תפילה, אנחנו מדברים בעצם על החבורה של משיח. וכשאנחנו מדברים על החבורה של משיח, אז יכול להיות שזה ייתן לנו גם חשק להצטרף לחבורה הזאת. אנחנו מאמינים שבעזרת השם משיח יבוא בקרוב מאוד, יגאל את עם ישראל ויתקן את העולם. אבל צריך לדעת, וככה זה גם נראה בסיפור הזה, שמשיח כבר נמצא והוא מסתובב, והוא מגייס לעצמו חיילים, ואוסף אנשים שאיתם הוא יביא את הגאולה. אז מי לא רוצה להיות מהאנשים האלה? כדי להצטרף לאנשים של משיח, אנחנו נחקור וננסה להבין קצת איך עובדת הקבוצה של הבעל תפילה ואיך מצטרפים אליה. אבל לפני זה יש כאן איזושהי בעיה קטנה. כשאדם קורא את הסיפור באופן פשוט וטבעי, אז מה הוא רואה? הוא רואה שכל הקבוצות האחרות שיש בעולם, כל קבוצה בחרה לה איזה מטרה, והמטרה הכללית של כל המטרות זה שיהיה לי טוב, שאני אהנה. אלה חושבים שהעיקר ליהנות זה משמחה. אלה חושבים שמה שהכי טוב זה כבוד. אלה חושבים שמה שהכי טוב זה כסף. אבל בסופו של דבר כולם רוצים את אותו דבר, כולם רוצים ליהנות. רק יש קבוצה שאומרת שהדבר הכי טוב והכי מהנה זה כסף. ויש קבוצה שאומרת שהעיקר, מה שהכי טוב והכי מהנה זה כבוד. אבל סוף סוף מה שבני אדם בעולם בוחרים להם מטרה לחיים, הם בוחרים את זה כדי שיהיה להם טוב, כדי שהם ישמחו, כדי שהם ייהנו. אבל אם אנחנו מסתכלים על החבורה של הבעל תפילה, אנחנו רואים שהם לכאורה, במה הם עוסקים? הם עוסקים כל היום בתפילות, וממה הם נהנים? במה הם מבלים? הם מבלים בתשובה ותעניות וסיגופים. אז זה לא נותן הרבה חשק לרצות להצטרף לחבורה הזאת. כל אחד מאיתנו סך הכל רוצה לחיות חיים טובים, רוצה לשמוח, רוצה ליהנות, רוצה להרגיש טוב. בגלל זה הרי קמו כל הקבוצות האלה בעולם, שכל אחת מחליטה מה זה הטוב האמיתי ומה זה התכלית והמטרה של החיים. אז למה שבכלל בן אדם ירצה להצטרף לחבורה כזאת, שמה שהם עושים כל היום זה הם מתענים ועושים סיגופים, וחוץ מזה אין להם שום מקום קבוע, הם מסתובבים בשדות, ביערות, למה שאני רוצה להצטרף לחבורה כזאת בכלל? אז כאן רבי נחמן מגלה לנו סוד מאוד גדול. בסוף הקטע הזה, רבי נחמן כותב כך, בסוף הקטע שמסביר על החבורה של הבעל תפילה, רבי נחמן כותב, אצל אלו האנשים שקרבם להשם יתברך, היה תענית או סיגוף גדול יקר יותר מכל התענוגים שבעולם. כי היה להם תענוג מן הסיגוף גדול או מתענית יותר מכל התענוגים שבעולם. כשאנחנו מסתכלים על החבורה הזאת מבחוץ, נראה לנו שהם סובלים, כי הם באמת מתענים, עושים סיגופים, ואין להם מעמד פרנסה מסודר, וחלקם הולכים גם בבגדים קרועים ולא מסודרים, אין להם אפילו איזה עיר, איזה יישוב, איזה ממלכה, הם מסתובבים בחוץ, בכל מיני מקומות. זה לא נראה תענוג גדול. אבל רבי נחמן אומר כאן, האנשים האלה, בחבורה הזאת,
הם היו נהנים ממה שיש להם, או יותר נכון לומר, ממה שאין להם, יותר מכל התענוגים שבעולם. היה להם תענוג מן הסיגוף יותר מכל התענוגים שבעולם. קצת מוזר, מה, הם לא אנשים נורמליים? איך בן אדם יכול ליהנות מסיגוף, ליהנות מסבל? מי שנהנה מסבל, ההגדרה הכללית שלו היום בעולם, שמשהו לא בסדר אצלו. מה זאת אומרת ליהנות מסבל? תן לי ליהנות מדברים שבני אדם נהנים. אז פה באמת רבי נחמן בא ומגלה לנו דבר מאוד עמוק. מה זה בכלל הנאה? מה זה בכלל תענוג? תענוג באמת זה דבר שקשור רק למוח ולא למציאות. גם האנשים שהחליטו שהעיקר זה כסף, ויש להם כסף, האם זה אומר שהם מתענגים על הכסף הזה? לא בטוח. אנחנו רואים הרבה פעמים אנשים שיש להם כסף, ובכלל לא נראה שהם נהנים, נראה שהם סובלים ודואגים, מבולבלים ולחוצים. אז אפילו מי שמאמין בכסף, זה שיש לו, זה עוד לא אומר שהוא נהנה. ואלה שחושבים שהעיקר זה כבוד, אז הם נהנים? לא, הם לא נהנים. למה הם לא נהנים? כי ברגע שלא נותנים להם מספיק כבוד, הם עצבנים והם כועסים והם מקפידים. וגם אם נותנים להם, הם דואגים, אולי לא נותנים להם מספיק. אז באמת הם לא נהנים. אפילו החבורה שהחליטו שהעיקר בחיים זה שמחה. נו, אז אולי הם שמחים? רבי נחמן אומר, זה שמחה? שאחד שותה יין, או כל האמצעים האחרים, הכימיים שיש לנו היום, שאדם משתמש בכל מיני דברים מלאכותיים, חומריים, כדי לטשטש לעצמו את המוח ולהרגיש כל מיני הרגשות, זה נקרא באמת שמחה? הרי מי שהתנסה בדברים האלה יודע שנגמרת ההשפעה של החומרים האלה או האחרים, אז לא רק שאתה לא בשמחה, אתה בדיכאון, אתה בעצבות. זה רק מלאכותי, זה רק משחק, זה לא באמת שמחה. אז אנחנו רואים שכל הדברים האלה שאנשים חושבים שזה מה שיביא להם את התענוג, זה לא חייב להיות שזה מביא להם את התענוג. לפעמים לרגעים נראה להם שהם נהנים, אבל ברגע שזה הולך לאיבוד, הם כבר לא נהנים. וברגע שהם נהנים הם גם דואגים, אולי אני אפסיד את זה. מה אנחנו רואים כאן? שאפילו אם יש לך את כל הדברים שאמורים לגרום לך שמחה ותענוג, חברים, משפחה, כבוד, אוכל, פרנסה, ילדים, יכול להיות שאתה תהיה בדיכאון, יכול להיות שאתה תהיה בעצבות, כי התענוג והשמחה זה במוח, זה לא במציאות. לעומת זאת, יש אנשים, ופה אנחנו רואים שזה האנשים של הבעל תפילה, שאפילו שאין להם את כל הדברים האלה מבחוץ, הם שמחים, הם מתענגים, הם נהנים, יש להם תענוג עמוק וחזק, פנימי, שלא תלוי בשום דבר חיצוני. וגם את זה פחות, אבל אנחנו יכולים להבין שיש מצב שאדם אין לו כלום ביד, רק במוח, והוא נהנה. באמת, גם כשאדם נהנה מדבר חומרי, הוא נהנה מהרעיון, לא מהדבר עצמו. אם יודיעו לי שעוד מעט מגיע מחוץ לארץ איזה חבר טוב שלי ששנים רבות לא ראיתי אותו ועוד מעט הוא עומד לנחות, בינתיים הוא לא פה והוא לא לידי, אבל אני נהנה. ממה אני נהנה? אני נהנה מהרעיון שעוד מעט אני אראה אותו. גם בתאוות גשמיות, כשאדם חושב שעוד מעט, עוד יום, עוד שעה הוא ימלא איזה תאווה שיש לו, יהיה לו כסף, יהיה לו איזה תענוג, הולך לאכול באיזה מסעדה טובה, הוא כבר מתחיל ליהנות. איך אתה נהנה? עוד אין לך כלום. הוא נהנה מהרעיון. ההנאה היא נמצאת אצלו במוח. אז אם אפשר ליהנות מהרעיון, אז כנראה שלא חייבים את הדבר עצמו. אז יש רעיונות כאלה, יש מחשבות כאלה, יש רגשות כאלה, שאתה יכול ליהנות גם אם שום דבר גשמי לא מצפה לך. ובלי חומרים כימיים. וזה בעצמו שאנשים משתמשים היום בסמים או באלכוהול או בכל מיני דברים, שבעצם כלום לא משתנה במציאות. בן אדם יכול לשבת, להסתכל על אבן כמה שעות ולהרגיש התפעלות עצומה, התרגשות וחיות. איזה אבן מדהימה. אם לא החומרים האלה שהוא משתמש בהם, הוא בחיים לא היה מסתכל על האבן הזאת, ובטח לא מתפעל ממנה, ובטח לא מתרגש ממנה. אז מה בעצם קרה פה? קרה פה שבצורה מלאכותית, כימית או אחרת, קרה לו משהו במוח, ונפתח לו המוח, והוא מתחיל להרגיש, והוא מתחיל לקלוט דברים שהוא לא קלט לפני זה. המציאות לא השתנתה, ואין בה שום דבר מסעיר. הוא יכול להסתכל על דבר הכי
יומיומי ופשוט ומשעמם, ולהתמלא בחיות ובתענוג. הוא יכול להתמלא באהבה לכל אדם, הוא יכול להרגיש הרגשות נעלים ונפלאים. אני לא ממליץ כמובן על הדברים האלה, אבל אנחנו יודעים שאנשים שחוו את זה מדווחים על הרגשות כאלה, והם מדווחים על זה שהרגשות הללו לא נצרכות לשום דבר חיצוני. לא צריך לאכול בשביל ליהנות, לא צריך לראות איזה נוף מדהים בשביל ליהנות, לא צריך לקבל כסף, לא צריך כלום. הכל קורה במוח. למדנו מזה שכל התענוג הוא באמת במוח. אולי יש דרך שאפשר להגיע לתענוג הזה במוח, לא רק בלי דברים חיצוניים, אלא גם בלי דברים מלאכותיים כמו סמים. אם יש חומר שיכול לגרום לי שהמוח שלי ייפתח ואני אתחיל להרגיש ולהבין ולהתפעל וליהנות מכלום, מאבן, מנייר, מכוס קפה, אז יש לי את זה במוח. אז אולי יש דרך לא מלאכותית להגיע למקום הזה במוח, ושם לפעול שאני אחווה את הדבר הזה כל הזמן. בוודאי שאם היינו מפרסמים שיש כזו דרך וזה עולה סכום סמלי כזה או אחר, בוודאי שהיו הרבה קופצים על זה. אם זה לא יקר ואין בזה סיכונים, למה לא? לחוות את המציאות בתענוג, בעומק. הרי רוב האנשים היום נמצאים בדיכאון, ואין להם חיות ואין להם תענוג משום דבר, גם כשהם מצליחים להשיג את מה שהם רוצים. כמה אנשים חיים היום על כדורי הרגעה? כמה אנשים חפשים לנסוע לסוף העולם לראות איזה אי בבורמה שאותו הם עוד לא ראו? ובמסעדה הזאת אני עוד לא אכלתי, כי הוא מחפש ליהנות, וכל מה שיש לו לא מענה אותו. אז אנחנו רואים שכל החבורות שיש בעולם שמחליטות שדבר מסוים זה מקור ההנאה, באמת הם לא נהנים, כי זה נגמר וזה משעמם ומתרגלים ומחפשים משהו אחר. אבל החבורה הזאת של הבעל תפילה שנראית מבחוץ כאילו אין להם שום דבר, יש להם הכל, כי יש להם הכל במוח. הבעל תפילה מצליח לחנך אותם בצורה כזאת שהם יתחברו למקום במוח ובלב, ששם אפשר להרגיש תענוג אפילו מסבל. לא שאנחנו מחפשים לסבול, אבל אפילו לא רק שאין לך את מה שאתה נהנה, אלא כשאתה סובל, וכל אחד מאיתנו עובר סבל וקשיים בחיים, אז יש נקודה במוח שאפשר גם את זה לקבל בתענוג, אם אתה עם הבעל תפילה. זה היה קצת סרט פרסומת לחבורה של הבעל תפילה, להראות לנו שהם לא מדובר באנשים סובלים ומסכנים, למרות שיכול להיות שזה נראה ככה באופן חיצוני. האנשים האלה נהנים הנאה עמוקה מכל פיסת שמיים, מכל כוס קפה, מכל אבן בדרך, מכל חיוך של ילד. האנשים האלה מסוגלים לחוות בצורה עמוקה ומלאה את החיים הפשוטים שלהם. אלה הם האנשים השמחים באמת. מלבד האמור, אנחנו מבינים שאלה הם האנשים שיביאו את העולם אל התיקון שלו. אלה הם האנשים של משיח. אז כאשר אנחנו מסתכלים על החבורה הזאת, ואולי עכשיו קצת יותר אנחנו היינו רוצים להצטרף אליה, ולהיות במקום הזה, להיות בתענוג האדיר הזה, שלא רק שהוא תענוג אישי, אלא שהוא קשור לתיקון העולם, אז כדאי לנו לראות איך מצטרפים לחבורה הזאת. דבר אחד אנחנו רואים, שהוא הבדל ראשון מאוד ברור בין הקבוצה הזאת לקבוצות האחרות. בקבוצות האחרות כל אחד מהאנשים חשב רק על דבר אחד, על עצמו. בקבוצה שאומרת שהעיקר זה כבוד, מה חשב שם כל אחד? תכבד אותי. בקבוצה שחשבו שם שהעיקר זה כסף, מה היה כל אחד חשב? שיהיה לי כסף. לכן רבנו אומר, היה שם גנבות ורציחות. עם כל הכבוד לחוקה שאומרת שהעיקר זה כסף, העיקר זה כסף. אבל החיים של השני, או הכבוד של השני, או הכסף של השני, זה כלום. כי העיקר שיהיה לי כסף. אז בכל החבורות שבעולם, לא משנה מה החליטו שזה המטרה, מדובר על התקבצות של חבורת אנשים אנוכיים שחושבת רק על עצמה, ואך ורק על עצמה. ולכן, בכל החברות האנושיות, הפשע גואה. כי כל אחד רוצה להשיג את המטרה הנכספת הזאת, שיהיה לי את מה שיספק אותי. בחבורה של הבעל תפילה, לעומת זאת, אנחנו רואים שהשקפת העולם שלהם הייתה שונה. כאשר נכנסים לחבורה הזאת, בכיתה הראשונה מקבלים הסבר כזה. תדע לך, מתלמד יקר, נכנסת לחבורה שלנו, של אנשי הבעל תפילה. המטרה זה לא שתהנה.
המטרה זה שתעזור גם לאחרים. כי אנחנו רואים שרבי נחמן אומר פה שאנשים הגיעו לרמה מסוימת, להצלחה מסוימת בקבוצה של הבעל תפילה, שהשתלמו במידה מסוימת בענייני תפילה, היו עוסקים בזה תמיד עד שהיו נמצאים גם באותם האנשים שהביאם לשם, שהיו גם כן ראויים לקרב בני אדם לעבודת השם יתברך, עד שהיה נותן לאחד רשות שגם הוא יכנוס ליישוב לעסוק בעניין הנעל, דהיינו לקרב בני אדם להשם יתברך. הם לא חשבו רק על עצמם, הם חיכו לרגע שבו הם יקבלו רשות לצאת לעולם ולהציל גם אחרים, לעזור גם לאחרים, הם לא רק חשבו על עצמם. ואם תגידו, טוב, זה החוק שם, חייבים ללכת ולעזור לאחרים, זה שירות לאומי כזה, אני חייב בחבורה הזאת ללכת. אז אנחנו רואים שזה לא כך, כי אנחנו רואים בהמשך הסיפור שרבי נחמן כותב, שחלק מהאנשים שלו הלכו בלי לשאול אותו בכלל למדינה של העשירות וניסו לקרב אותם. אז אם הם הלכו בלי לשאול אותו, זאת אומרת שזה בער להם, זה כאב להם, זה היה אכפת להם. להוציא אנשים אחרים מהשיגעון, מהשקר, מהמטרות השקריות של החיים. אז זה נקודה אחת שאנחנו רואים שהיא נקודה שונה מאוד בין החבורה הזאת לבין החבורות האחרות. אם אכפת לך רק מעצמך, אתה לא תיכנס לחבורה הזאת. כי בחבורה הזאת, המשך ההכשרה הוא שיהיה אכפת לך גם מאחרים ותעזור גם לאחרים. עוד הבדל בין החבורה הזאת לחבורות האחרות. הבדל מאוד מהותי. בחבורות האחרות, חבורת בני אדם החליטו שהעיקר זה כבוד, אז חיפשו איזה בן אדם שמאוד מאוד מקפיד על כבודו, ועשו אותו למלך. החבורה מחליטה מה המטרה, והחבורה בוחרת מלך. בחבורה של הבעל תפילה זה לא ככה. החבורה לא מחליטה מה המטרה. הבעל תפילה, הוא מגלה להם מהי המטרה. הם לא מחליטים מה נראה להם המטרה. המטרה באה מלמעלה, לא מלמטה. ובחבורה של הבעל תפילה, הם לא מכתירים אותו, הוא בוחר אותם. הבעל תפילה, המשיח, הצדיקים, הם בוחרים מבין האנשים מי ראוי להיות מאנשיהם. לא שבאים חבורה ואומרים, בוא אתה תנהיג אותנו, ואנחנו כבר ניתן לך גם את התאווה שלך. אתה רוצה כבוד? ניתן לך כבוד. אתה רוצה כסף? ניתן לך כסף. זה לא קדושה. קדושה זה שהמנהיג האמיתי הוא בוחר מי ראוי להיות מאנשיו. והוא מגלה להם מה המטרה בחיים, לא שהם אומרים מהי המטרה והם בוחרים אותו. הנקודה הזאת גורמת לנו קצת קושי. כי אנחנו לא יכולים להכתיר את הבעל תפילה. אנחנו לא יכולים להגיד, טוב, בוא נמצא איזה בעל תפילה ונתחיל לעסוק בתפילה. אנחנו צריכים לקוות שהבעל תפילה ירצה לגייס אותנו, ירצה למצוא אותנו. למעשה, לפי מה שרואים פה בסיפור, הבעל תפילה כל הזמן מסתובב, מדבר עם אנשים, ומנסה לגייס אותם. אבל יש פה עוד בעיה. מהי הבעיה? רבי נחמן אומר, המשך שקראנו, אך לא היה אפשר להכירו לתפסו, כי הבעל תפילה הזה היה מתנהג בחוכמה. והיה משנה ומחליף עצמו אצל כל אחד ואחד בשינוי אחר, שאצל זה נדמה כעני, ואצל זה כסוחר, ואצל זה בעניין אחר וכיוצא בזה. גם כשהיה נכנס לדבר עם בני אדם, כשהיה רואה שאינו יכול לפעול אצלם כוונתו, היה מרמה אותם בדברים, עד שלא היו מבינים כלל כוונתו הטובה וכאילו אין כוונתו כלל לעניין הזה. זאת אומרת, הבעל תפילה הוא מתחפש, אי אפשר לזהות אותו, אי אפשר לקלוט אותו. עם כל אחד הוא מתנהג בצורה אחרת. ואם הוא מדבר עם מישהו והאדם הזה לא קולט מה רוצים ממנו, אז בכלל הוא נותן לו להבין שהוא מתכוון לעניין אחר לגמרי. סיפור דומה מצאנו על אחד מגדולי החסידות, רב בונים מפשיסחה, שהיה גם, חוץ מאשר היה צדיק גדול, שזה ודאי העיקר, היה עוסק במסחר, היה מתרועע עם חבורת סוחרים יהודים שאיתם הם עלו הולכים ועושים את העסקים, ושאר הסוחרים האלה לא היו בדיוק אנשים רוחניים וקדושים, עיקר אצלם היה הכסף והביזנס וגם היושר והאמת, זה לא בדיוק היה נר לרגליהם. והרב בונים החליט שהוא רוצה לחזק אותם, להביא אותם למטרה האמיתית של החיים, שלא ישקעו בהבלי העולם הזה. אז מה הם היו עושים? שהם היו בהפסקות של הביזנס, הם היו הולכים לאיזה בית קפה, שותים קפה, משחקים שח.
אז היו גם הסוחרים אנשים עם שכל, וישבו ודיברו ושיחקו ודיברו ושיחקו שח. אז הרב בונים היה לו שיטה שהוא היה משחק שח עם אחד מהסוחרים, אז הוא היה מתחיל לדבר איתו דיבורים כאלה: תשמור טוב על המלך שלך, כן? אתה יודע שאם אתה עושה צעד אתה לא יכול לחזור אחורה אחרי זה, תשקול טוב את הצעדים שלך. וכך היה מדבר איתו דיבורים שנראים כאילו שהם נוגעים רק למשחק השח, אבל באמת הייתה כוונתו להגיד לו דיבורים שמתייחסים לתכלית האמיתית של החיים של האדם. תשמור על המלוכה שלך, תשקול את הצעדים שלך, מה יהיה עם החיים שלך. זה מה שהוא התכוון להגיד להם בצורה נסתרת בתוך הדיבורים הפשוטים האלה של השח. וברגע שבן אדם היה מרגיש שמדובר פה באיזה כוונה אחרת בדברים של הרב בונים, אז הוא היה אומר לו: מה אתה רוצה להגיד לי בזה? אז הוא נכנס איתו לשיחה ואמר לו: תשמע, זה התכלית, איך אתה חי, מה יהיה איתך. אבל כשהוא לא היה קולט, אז שום דבר, נשאר דיבורים של שח. זה מעניין שגם רבנו היה משחק שח עם הכופרים שהיו באומן, בדרך זה הוא קירב אותם. אנחנו רואים שהבעל תפילה הוא מעקם ומסבב את האדם שלא יקלוט את כוונתו הטובה, והוא מסתיר את עצמו והוא מתחפש. אז אם כך, אם הוא מגייס את האנשים שלו ואי אפשר לזהות אותו, אז איך נדע? יכול להיות שאני נוסע במונית והנהג מונית שמדבר איתי זה הבעל תפילה, איך אני אדע? נסעתי לפני כמה ימים במונית והזדמן לי לנסוע עם נהג ערבי בירושלים, והוא אומר לי: תשמע איזה יופי, משמיע לי איזה תחנה בערבית, הוא אומר לי: זה הקוראן. אמרתי לו: כן, מעניין, מה יש בקוראן? אמר לי: בקוראן מדברים שמי שיהיה צדיק יהיה לו גן עדן וזה. אמרתי לו: כן, מעניין, ומה כתוב על היהודים בקוראן? אז הוא אמר לי: כתוב על היהודים בקוראן ככה, כתוב שאתם העם הנבחר של האלוקים, בכם הוא בחר, אתם הבנים שלו, אבל אתם הכזבתם אותו, אתם לא האמנתם בו, אתם לא הלכתם אחריו. הוא הוציא אתכם ממצרים, עשה לכם ניסים, עשיתם לו כל הזמן בעיות, לא האמנתם בו, הוריד לכם מן מהשמיים בכל הטעמים שבן אדם רק רוצה, ואתם לא האמנתם בו, ובגלל זה אתם נענשתם שאין לכם אדמה ואנחנו יכולים לפגוע בכם. איזה דיבורים. אחד הדברים החזקים שהיה לי ששמעתי את הדיבור הזה, שכשהוא אמר לי אתם, פתאום הרגשתי יהודי. כי כשמדברים עם יהודים, עם ישראלים, אז זה תמיד נראה ככל סחבקיות כזאת של כל החבר'ה מדברים, דתי, לא דתי, אבל כאילו הכל בסדר. פתאום בא אדם מעם אחר ואומר לי אתם, ואני מבין מה תוך העיניים שלו, שהוא מסתכל עליי בתור יהודי, חלק מעם יהודי, עם היסטוריה יהודית, עם תפקיד יהודי. זה לא איזה ישראלי שאני מדבר איתו שכאילו אנחנו סחבקים, זה מישהו אחר שרואה אותי בעיניים אחרות. שאלתי אותו: אז מה יהיה בסוף לפי הקוראן? אמר: בסוף יבוא המשיח שלכם. זה נשמע כמו שיחה של הבעל תפילה. אז תקשיבו טוב לכל בן אדם שמדבר איתכם, אולי זה הבעל תפילה, אולי רוצים לגייס אתכם. אני מבחינתי קיבלתי קצת מנה של גיוס לשורותיו של הבעל תפילה מהשיחה הזאת של הנהג מונית. אני רוצה לשרת את הגאולה. אני, זאת אומרת, כמו שהוא אמר לי, אתם, אני יהודי ואני צריך לתקן את עצמי כדי להיות ראוי לגאולה, שהערבים יודעים עליה ואנחנו לא יודעים עליה. הם יודעים מה אנחנו, אבל אנחנו לא יודעים מה אנחנו. אנחנו צריכים להתגייס לשורותיו של הבעל תפילה. אנחנו צריכים להיות ראויים שיבוא לנו משיח. אבל בוא נראה מה אומר הבעל תפילה. מה הוא אומר כשהוא מדבר עם אנשים? איך נדע שזה באמת הוא? אז אומר רבי נחמן: בהתחלה היה רגיל להיכנס ליישוב, היה נכנס אצל איזה אדם, מסתמה, היה נכנס לקטנים במעלה, כגון עניים וכיוצא, היה מדבר על ליבו, מה התכלית של כל העולם. אז בוא נראה קודם כל למי הוא בא. בפשט הסיפור, רבי נחמן אומר, מסתמה היה נכנס לקטנים במעלה, כגון עניים וכיוצא. למה זה מסתמה? אם לא היה כתוב את המילה מסתמה, מן הסתם, הייתי אומר, יש לו איזה סיבה, אני לא יודע.
אבל ברגע שרבי נחמן אומר לי מסתם, אז זאת אומרת, הוא מצפה שאני אבין שזה אין ברירה, אז ככה זה הולך. מסתם אני מבין, מסתם היה נכנס לקטנים במעלה, משום שהגדולים במעלה לא היו רוצים לשמוע אותו בכלל. מי שיושב על הר של כסף, מי שיש לו את כל התאוות שלו, ועסוק בכל החומר של העולם הזה, ישמע את הדיבורים האלה בכלל? בחיים לא, אין לו זמן לזה, אי אפשר להגיע אליו, יש 10 מזכירות לפניו, הוא עסוק, אין לו זמן. אפשר לדבר איתו על תכלית החיים? לא, הוא עסוק בלמלות את ביתנו בתאוותיו. אז מסתם היה נכנס לקטנים במעלה, כגונניים וכיוצא. אני חושב שכאן יכול להיות הדרכה. אם אתה רוצה שהבעל תפילה יגיע אליך, שיזמן אותך לחבורת המתענגים והמתפללים שלו, תשתדל להיות קטן במעלה כגון עניים וכיוצא. תכיר בזה שאתה חסר, תכיר בזה שאתה עני, תכיר בזה שאתה קטן, אתה זקוק לעזרה, אתה לא מסתדר לבד, אתה לא יודע מה התכלית, אתה לא יודע מה לעשות, תודה בזה. תודה בזה, הבעל תפילה או האנשים שלו יפגשו אותך, ידברו איתך. אבל אם אתה חושב את עצמך למשהו, אתה עסוק בעצמך, אתה מלא בעצמך, אף אחד לא יבוא לדבר איתך. אנחנו רואים בסיפור אחר של רבי נחמן, מעשה משבעת הקבצנים, שרבי נחמן מדבר על שבעה אנשים שהם אנשים מורמים מעם, צדיקים בדרגות שאנחנו לא יכולים בכלל לתאר. ושבעת הגיבורים של הסיפור הזה, שרבי נחמן אמר שהוא הסיפור הכי הכי גבוה שנאמר מעולם, כל כך גבוה שרק משיח יגמור לספר אותו, הגיבורים שלו הם קבצנים. ולא זו בלבד שהם קבצנים, הם בעלי מום, נכים. תארו לעצמכם, מישהו היה כותב היום סיפור, שבעת הנכים. זה הגיבורים שלי? לזה אני צריך להידמות? לזה אני צריך לשאוף? זה הדוגמה שלי שלשם אני צריך להגיע? מנחמן אומר כן. מי שמכיר בחסרון שלו, מי שחי בעולם בתור קבצן, מבחינה רוחנית הוא מבין שאין לו מי שלא כלום, הוא יכול להגיע. מי שרק יכול להתמלא. מי שמלא, יש לו בעיה. ככה אומר הזוהר, מי שהוא קטן, הוא גדול. מי שהוא גדול, הוא קטן. מה היה אומר הבעל תפילה למי שהיה נכנס אליו? והיה מדבר על ליבו מהתכלית של כל העולם. היות שבאמת אין שום תכלית. כי אם לעסוק בעבודת השם כל ימי חייו, ולבלות ימיו בתפילה להשם מתברך ושירות ותשבחות. והיה מרבה לדבר עם עוד דברי התעוררות כאלו, עד שנכנסו דבריו באוזניו, עד שנתרצה אותו אדם להתחבר עמו. ותכף, כשנתרצה עמו, היה לוקחו מוליכו למקומו שהיה לו חוץ ליישוב. בוא נראה מה אומר הבעל תפילה. בוא נראה את המילים שלו, מילה אחרי מילה. ונדע שכשמישהו דיבר איתנו, ושמענו את המילים האלה, או שאחרי שהוא דיבר איתנו, חשבנו על הנושאים האלה, כנראה הבעל תפילה מנסה להזמין אותנו לחבורה שלו. והיה מדבר על ליבו מהתכלית של כל העולם, היות שבאמת אין שום תכלית כי אם לעסוק בעבודת השם כל ימי חייו. אני חושב שיש כאן שלושה שלבים. שלב ראשון, והיה מדבר על ליבו מהתכלית של כל העולם. שלב שני, היות שבאמת אין שום תכלית. שלב אחרון, כי אם לעסוק בעבודת השם כל ימי חייו. בואו נראה את השלבים האלה. התכלית של כל העולם. יש תכלית. אין דבר בלי תכלית. כשבן אדם הולך לעבוד, התכלית שלו זה לקבל את המשכורת. בן אדם שמתקבל לעבודה בלי לדעת האם הוא יקבל משכורת או לא, יש לו בעיה נפשית. בן אדם שעושה משהו בלי לדעת מה יצא מזה, יש לו בעיה. אנחנו מבינים שלכל דבר בעולם יש תכלית. אין דבר בלי תכלית. כל אחד מבין שכשהוא עושה משהו יש לזה סיבה. גם כשעושים ארוחת צהריים, אז התכלית שאני שם קצת מלח שזה יהיה טעים ולא מלוח מדי, והתכלית שאני שם אש קטנה כי זה צריך להתבשל על אש קטנה אחרת זה יישרף. כל נקודה ונקודה הכי קטנה בחיים שלנו יש לה סיבה ויש לה משמעות, יש לה טעם. בן אדם שעושה דברים סתם בלי לחשוב הוא מיד הורס. כל בעל עסק, כל בעל מקצוע, כל תחום שהוא, אם אתה לא יודע כשאתה עובד על מחשב, מה עושה הכפתור הזה, אל תלחץ עליו. לכל דבר יש תכלית. נורא מוזר. כולנו יודעים שלכל דבר נקודתי יש סיבה וצריך להבין איך זה עובד ומה עושים עם זה ואיך, מה קורה. אבל מה התכלית של כל העולם?
לכל דבר בעולם יש תכלית, יש סיבה. ככה המדע עובד, הוא חוקר למה זה ירוק, למה זה גבוה, למה זה ככה, למה זה ככה. אבל מה התכלית של כל העולם? חייב להיות גם תכלית לכל העולם כולו. לכל מה שיש בעולם חייבת להיות מטרה. מה? לכל נמלה יש סיבה למה היא הולכת כך ולא אחרת, ולכל כוכב יש סיבה למה הוא מסתובב ימינה ולא שמאלה, ורק לאנושות ולעולם בכללו אין סיבה. המחשבות האלה, הדיבורים האלה, זה הדיבורים הראשונים, זה הניצנים של ההצטרפות לחבורת משיח, לחבורת הגאולה ותיקון העולם. כי מי שלא מבין שיש תכלית לעולם, איך הוא יכול להיות שייך לתיקון העולם? הוא חי בלי תכלית. אז זה המחשבות הראשונות שאנשים מבינים, מאמינים, מרגישים שחייבת להיות איזה תכלית לעולם, רק אנחנו לא יודעים מה היא. השלב השני הוא שהוא שלב מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד כואב ומאוד מאוד מסוכן. השלב השני הוא היות שבאמת אין שום תכלית. תסתכל מסביב, מה אנשים בוחרים בתור מטרה לחיים? כסף, כבוד, ניאוף, רוחניות, יופי, שמחת חיים, כל מיני מטרות. זה התכלית? אין שום תכלית. כשאדם מסתכל מסביב והוא מבין ומאמין שצריכה להיות תכלית לעולם, אז השלב השני שהוא, זה נראה לעין שאין שום תכלית, איך אפשר לדעת מה המטרה של כל העולם? איך אפשר לדעת מה המטרה של הבן אדם? זה לא נראה שהאנושות מגיעה למטרה שלה. זה לא נראה שבני האדם בעולם מתנהגים כאילו יש להם מטרה, זה נראה כאילו שהם הולכים ומשתגעים והורסים לעצמם את החיים ואת כל העולם. זה לא נקרא שיש תכלית, כי יש רצח ופשע ומלחמות ושקר בלי סוף בכל תחום. זה לא נקרא תכלית, שמלמעלה עד למטה בכל מקום כל המערכות מסואבות, משפט, חינוך, כלכלה, חברה, משפחה. אין שום תכלית, אין בשביל מה ובשביל מי לחיות באמת. הכל אינטרסים. זה נקרא היות שבאמת אין שום תכלית. זה שלב קשה, כי זה הרגשה מאוד מרה, שאתה מאמין ומרגיש שחייבת להיות תכלית, אבל אתה מסתכל ורואה שאין. אין תכלית, באמת נראה כאילו שאין תכלית. וזה שלב מאוד מייאש, כי המסקנה של השלב הזה יכולה להיות, הייתי רוצה להאמין שיש תכלית, אבל אני לא רואה ולא מוצא שום תכלית. אז אם כך, ימות העולם, אכול ושתו כי מחר נמות, מה אכפת לי? לא אכפת לי מכלום. הייתי שמח אם הייתה תכלית, אבל אני לא מוצא אותה, אז באמת כבר לא אכפת לי מכלום. אז אדם שוב שוקע בביצה של החיים. הוא רצה להאמין שיש תכלית, אבל הוא לא מצא אותה. זה שלב מאוד מסוכן, כשאדם לא מוצא את התכלית. אבל אם אדם מחזיק מעמד עם השלב הזה ולא מתייאש, אומר, אבל נמצא תכלית, חייבת להיות תכלית, אז מגיע השלב האחרון, שהבעל תפילה אומר לך, בוא אני אזכה אותך לדעת מהי התכלית. כי אם לעסוק בעבודת השם כל ימי חייו, ולבלות ימיו בתפילה להשם יתברך ושירות ותשבחות וכו'. התכלית היא שיש בורא אחד לעולם, ומי שמרגיש אותו ומי שמכיר אותו נמצא במקום האמיתי שלו, ומי שמנותק ממנו אין לו כלום, לא תענוג ולא חיות ולא דעת ולא תכלית, לא שום דבר. מעניין שרבי נחמן לא אומר פה שהתכלית זה ללמוד תורה או לעשות מעשים טובים. הרי אנחנו יודעים, חז"ל אומרים על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה שזה תפילה, על גמילות חסדים. למה רבי נחמן לא מזכיר פה תורה או מעשים טובים, רק תפילה? בפרט שבסוף, בסוף הסיפור, אנחנו רואים שהוא כן מזכיר את זה. בסוף הסיפור כתוב כך: אחר כך שלחו לשם את הבעל תפילה ונתן להם תשובות ותיקונים ותיהר אותם, והמלך הנעל מלך בכיפה, וכל העולם שבו אל השם יתברך ועסקו רק בתורה ותפילה ותשובה ומעשים טובים. אז הנה בסוף הסיפור, המילים האחרונות, אנחנו רואים שרבי נחמן מזכיר כן שתיקון העולם הוא קשור גם לתורה וגם לתשובה וגם למעשים טובים, לא רק לתפילה. מדוע הוא לא מזכיר את זה בהתחלה? כי לצערנו הרב מאוד, גם תורה וגם מעשים טובים עלולים להיות נגועים בתכלית השקרית של בני אדם. תורה זה יכול להיות הקבוצה של אלה שהחליטו שהעיקר זה חוכמה. העיקר זה חוכמה. תראה כמה שאתה חריף,
תראה כמה שאתה פיקח ואתה מבין וקולט מהר. זאת התכלית, להראות את החוכמה שלך. בתוך התורה הקדושה, שהיא כולה קדושה וטהרה, אדם יכול חס ושלום ליפול ולהיכשל לתכלית השקרית הזאת של העיקר, זה החוכמה והחריפות של התורה, והתורה עצמה מזהירה מפני הסכנה הזאת. לכן רבי נחמן אומר, ודאי תורה, אבל קודם כל בוא תהיה בקשר עם השם, אחר כך התורה שלך תהיה תורה קדושה. אבל אם אין לך קשר עם השם, התורה שלך זה עוד תאווה, זה עוד חבורה של אנשים שהמטרה שלהם זה החוכמה, זה לא התכלית. אותו דבר מעשים טובים. אדם יכול לעשות מעשים טובים מכל מיני סיבות, כדי שיכבדו אותו, כדי שימחאו לו כפיים. יכול להיות שבחבורה של רודפי הכבוד למשל היו כמה נדבנים ובעלי צדקה גדולים. מה רע? שבאמת הכוונה שלהם הייתה שיכבדו אותם. זאת הייתה התכלית שלהם, לא לעשות צדקה אלא להתכבד בזה שנתתי צדקה. לכן רבנו לא מזכיר את הדברים האלה בהתחלה. קודם כל תתחבר לקדוש ברוך הוא, קודם כל תטהר את עצמך, אחר כך בוודאי תורה, בוודאי מעשים טובים, אבל התכלית היא להתקרב לשם, להרגיש את השם, להכיר את השם, לעבוד את השם. וזהו התענוג הגדול מכל התענוגים. ואנחנו רואים שבתורה זין בחלק ב' בליקוטי מוהר"ן, רבנו מגדיר לנו מה זה נקרא אדם, והוא אומר שאדם זה יצור שיודע ומרגיש אלוקותו וממשלתו יתברך שמו. אחד שיודע את כל התורה, אבל הוא לא יודע ומרגיש שהקדוש ברוך הוא שולט ומושל על העולם ועליו, רבי נחמן אומר, זה אפילו עוד לא נקרא בן אדם, זה נקרא חיה בצורה של בן אדם. הנקודה הראשונה, התכלית הראשונה שאדם צריך להגיע אליה זה קשר עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שרבנו אומר, תורה חפי בליקוטי מוהר"ן חלק ב', ההתבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. הדבר הכי גדול שאדם יכול להגיע אליו זה שיהיה לו קשר עם הקדוש ברוך הוא. מזה כבר יהיה לו את הכל, ומזה בכל דבר בחיים שלו תהיה איכות אחרת. זאת היא התכלית, קשר עם הקדוש ברוך הוא. אז כשאלו הם המסרים שאני מקבל מהאדם ומהעולם, סימן שהבעל תפילה מגייס אותי. בואו נראה את המשך הדברים. עד שנכנסו דבריו באוזניו, עד שנתרצה אותו אדם להתחבר עמו, ותכף שנתרצה עמו היה לו חום או לכל למקומו שהיה לו חוץ ליישוב. אם היו שואלים אותנו, היה צריך להיות פה כתוב משהו אחר. אם בא בן אדם ואומר לי, תשמע, המטרה בחיים זה רק להתפלל ולהתבודד לשם, לשוחח עם הקדוש ברוך הוא לכל מה שעובר עליך, אז הייתי צריך להגיד לו בסיום השיחה, אתה יודע מה, באמת זה דברים יפים ואמיתיים, אני הולך על זה, תודה רבה ולהתראות. זה לא מה שכתוב כאן. עד שנתרצה אותו אדם להתחבר עמו, אחרי שהדברים האלה נכנסו באוזניי, אז מה התוצאה של זה? לא, טוב, אז אני אעשה את זה, כי אני לא יודע איך לעשות את זה. טוב, זה נכנס לי ללב שיש מטרה רוחנית לחיים, ואפשר ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא, וזהו התענוג הגדול שבכל התענוגים, וזוהי המעלה הכי גדולה. נכנס לי ללב. טוב, אבל מה אני אעשה עכשיו? איך עושים את זה? עד שנתרצה אותו אדם להתחבר עמו. אז מי גילה לי את זה? מי שגילה לי את זה, אז עכשיו אני רוצה להתחבר איתו, ואני הולך אחריו באש ובמים. כאשר אדם מבין שיש תכלית, התוצאה של זה זה תתחבר לצדיק, תלך אחריו. כי זה שאתה יודע שיש תכלית, ואפילו אם אתה יודע מהי, זה לא מספיק. אתה צריך הדרכה שיטתית איך להגיע לשם. אתה צריך עצות מדויקות איך לקנות את הדרגה הזאת, איך לזכות לתכלית הזאת. לכן, אחרי שנכנסו דבריו באוזניו, נתרצה אותו אדם להתחבר עמו. אם רק אדם אומר, כן, זה דברים יפים. הרבה, הרבה, הרבה מקומות בתורה ובספרי הקודש ובדברי הצדיקים מדברים על העניין הזה. אבל אם אני לא מתחבר לצדיק שמדריך אותי בעניין הזה, אני לא אגיע לזה. הרבה צדיקים דיברו על התבודדות, אבל אף אחד לא הדריך בצורה כל כך שיטתית ומפורטת איך לעשות את זה. לכן, מי שרוצה להתחבר לחבורה של הבעל תפילה,
הוא צריך להתחבר עמו, הוא צריך להתחבר עם הצדיק שמדריך ומלמד אותו איך לעשות את זה. והשלב הראשון, ותכף שנתרצה עמו, היה לוקחו מוליכו למקומו שהיה לו חוץ ליישוב. מה זה נקרא חוץ ליישוב? כתוב כאן שהבעל תפילה יושב חוץ ליישוב. אני חושב שהצירוף מילים האלה הוא צירוף מילים פרדוקסלי. היה יושב חוץ ליישוב. יישוב זה מקום שאנשים מתיישבים, הם מרגישים שם בנוח, ויש שם את כל החברה ואת כל הדברים, ואת כל מה שבן אדם צריך. חוץ ליישוב זה מקום שאין שם בני אדם, ואין שם את כל מה שאני זקוק. אז איך אפשר לשבת שם, להתיישב שם? אם אני מתיישב שם זה כבר נהיה יישוב. אם אני מקים יישוב בהרים, אז שם זה יישוב, זה לא חוץ ליישוב. אני יכול, מחוץ ליישוב אני יכול רק לעבור, אני יכול רק ללכת דרך שם, אני לא יכול לגור שם, כי אם אני גר שם זה נהיה יישוב. אז איך אפשר להגיד צירוף מילים כזה, היה יושב חוץ ליישוב? חייבים להגיד שחוץ ליישוב זה מצב תודעה, זה תפיסת עולם. מליקוטי מוהר"ן, בסוף ליקוטי מוהר"ן חלק א', לפני ליקוטי מוהר"ן חלק ב', יש קטע קטן שנקרא השמטה. איזה 8-9 שורות, שרבי נחמן מתייחס לפסוק ביחזקאל, שאומר, אחד היה אברהם. אחד היה אברהם, אומר רבנו, שאברהם עבד השם רק על ידי שהיה אחד. איך אברהם אבינו הצליח לעבוד את השם? על ידי שהוא היה חזק בדעתו, שהוא לא מתרשם ולא מתפעל משום בן אדם שבעולם, משום דעה שהיא נגד האמת ונגד הקדושה. אברהם היה אחד כפשוטו, כל העולם היו נגדו, כולם סגדו למה שסוגדים היום בעולם, לכסף, לזהב, לכבוד, ליופי, לניאוף, לכל הדברים האלה סגדו גם אז. אברהם אמר לא, הכל שטויות, יש מטרה אחרת לחיים. איך הוא עמד נגד כולם? פשוט לא עשה להם חשבון. הוא פשוט לא חי לפי תכתיבים של איזה חברה או איזה חוקה. הוא פשוט הצליח להתנתק מההשפעות השליליות של החברה. ורבנו אומר, וכל אחד, כל בן אדם בעולם לא יכול בשום אופן להגיע למטרה שלו בחיים ולתכלית שלו, אלא אם כן הוא יהיה כמו אברהם, שהוא לא יחיה ולא ירקוד לפי החליל של אף אחד בעולם, רק לפי האמת ולפי הקדושה. ואם אני יודע שלא צריך לגנוב, אז אני לא אגנוב. גם אם החוק הוא שצריך לגנוב, וגם אם החוק הבלתי כתוב הוא שאפשר לעגל פינות או להשלים ציוד, אני לא אגנוב. וגם אם הבוס שלי אומר לי, אם אתה לא תסדר לי פה איזה משהו, אז אתה מפוטר, אז אני מפוטר, אבל אני לא אגנוב. וגם אם אשתי או הילדים שלי או ההורים שלי אומרים לי, תשמע, תשתף פעולה, ככה זה החברה, אין מה לעשות, ככה זה עובד, לפעמים צריך קצת לעגל פינות, לא, אני לא אגנוב. כי אני לא גונב, כי אסור לגנוב. צריך בשביל זה כוח. כשאדם הולך עם האמת והאמונה שלו נגד השקרים של העולם, של החברה, של המשפחה, של המועדון החברתי שהוא שייך אליו, הוא צריך הרבה כוח. זה נקרא חוץ ליישוב. חוץ ליישוב שאני לא מושפע, אני לא חי לפי מה שאחרים מחליטים, אני לא חי לפי האופנות, אני לא לובש מה שלובשים הגיבורים בסרטים שאני רואה, כי אני לא רואה אותם. אני לא קונה את מה שמוכרים לי בקניונים, כי זה לא מה שחסר לי. אני לא חוזר אחרי הכותרות בעיתונים שמסבירות מה קורה, כי לא זה מה שקורה. אני לא סומך על מה שמלעיתים אותי בחינוך ובתקשורת, שזאת המציאות, כי לא זאת המציאות. זה נקרא חוץ ליישוב. חוץ ליישוב זה עוצמה אישית שכל דבר נבדק לפי האמת. מה האמת? לא מה מקובל, מה חושבים, מה אומרים, איך מתנהגים, אלא מה האמת. אנחנו רואים שאפילו ספר ההלכה של עם ישראל, השולחן ערוך, כבר בסעיף הראשון שלו אומר, ואל יתבייש מפני המלעיגים. תפסיק לעשות חשבון לאנשים שצוחקים עליך. והוא מדבר על חברה דתית, שומרת מצוות, למה שיצחקו עליי? כי אם אני רוצה להיות רציני, אם אני רוצה באמת להתקדם, אז תמיד יהיה מי שיגיד, תפסיק להתפלל כל כך ברצינות, תפסיק להיות כזה ישר, תפסיד, תלמד, להסתדר בחיים. לא, אני לא רוצה להסתדר בחיים, אני רוצה להיות בן אדם אמיתי. יצחקו עליך, ילעיגו עליך, אומרת ההלכה בסעיף הראשון בשולחן ערוך, ואל יתבייש מפני המליגים, רק יהיה אז כנמר. זה נקרא חוץ ליישוב. ומה זה נקרא לשבת מחוץ ליישוב?
לשבת מחוץ ליישוב הנקרא, שאני לא מבקר במצב תודעה הזה פעם בשנה, שאני פתאום נהיה גיבור ואמיתי. אני חי שם. אני לא חי לפי תכתיב של אף בן אדם, אני לא חי עבור אף בן אדם. מעניין שדווקא האנשים האלה שחיים בצורה אמיתית, הם אלה שאכפת להם מכל העולם. ואלה ששייכים לכל מיני חברות, שיש להם הרבה סיסמאות יפות של אהבה ואחווה ושלום, הם חיים רק למען עצמם. איזה פרדוקס. הדבר הראשון שעושה הבעל תפילה, שנתרצה איזה אדם להתחבר עמו, ותכף שנתרצה עמו היה לוקחו מוליכו למקומו שהיה לו חוץ ליישוב. תקשיב, אומר הבעל תפילה, דבר ראשון, תחבר את עצמך לתודעה שהיא לא תלויה במה שאחרים חושבים ואומרים ועושים ורוצים וקונים ומדברים. תוציא את עצמך מהקטע הזה. יש ספר חשוב ויקר שקוראים לו המספיק לעובדי השם, שכתב אותו רבי אברהם, הבן של הרמב״ם, אחד הראשונים. ויש לו שם פרק שלם שנקרא התבודדות, והוא מתחיל כך. ההתבודדות היא אחת מן הנכבדות שבין המידות התרומיות, והיא דרכם של גדולי הצדיקים, ובאמצעותה הגיעו הנביאים לידי התגלות. ולא עוד, אלא שהיא ההתגלות עצמה. ואחר כך הוא מסביר, מדוע אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב, והנביאים והמלכים, בחרו להם מכל המקצועות האפשריים רק מקצוע של להיות רועי צאן. לא היה להם כישרונות להיות שורפי זהב, לא היה להם כישרונות להיות בנאים, מהנדסים, גם אז היו מקצועות אחרים. אנחנו רואים בתורה, כשיעקב אבינו ובניו מגיעים למצרים, התורה מספרת לנו שיעקב אומר לבנים שלו, כשפרעו ישאל אתכם מה המקצוע שלכם, אני מודיע לכם מראש, תגידו לו, אנחנו רק רועי צון. רועי צון היו עבדיך. למה? אומר רבי אברהם בן הרמב״ם, הסיבה היא אחת. כי רועי צון יכול להתרחק מהחברה המשוגעת של בני האדם והתאבות והלג והשנאה והקנאה והתאבות. כי להיות רועי צון זה להתרחק מהשעון, כמו שהוא כותב שם, וההמולה של המין האנושי, עם כל התאוות והדמיונות שלו. לכן, אבותינו בחרו במקצוע הזה, כי הם רצו להימלט מהפגיעה הרעה של החברה האנושית. זה נקרא שהיה לוקחו ומוליכו למקומו שהיה לו מחוץ ליישוב. ולא בשביל להתנתק, ולא בשביל שלא אכפת לי מאף אחד. להפך, מי שמצליח להתעלות מעל השיגעון של החברה, כמו החבורה של הבעל תפילה, הוא זה שמצליח מתוך האמת והקדושה שהוא משיג לחזור לתוך היישוב ולקחת משם אנשים ולהחזיר אותם למקום האמיתי שלהם. הוא זה שאכפת לו מאחרים. זה לא סיסמה, באמת אכפת לו. השם יעזור לנו שנזכה להיות מהאנשים של הבעל תפילה, שיגייסו אותנו, שנסכים להתגייס, שנצא מחוץ ליישוב, שנחיה לפי התכלית האמיתית של חיי האדם, וממילא נתענג בכל התענוגים יותר מכל התענוגים שבעולם. ואני תפילתי לך השם את רצון אלוקים ברוב חסדך. ואני תפילתי לך השם את רצון אלוקים ברוב חסדך. ענני ענני באמת אישך, ענני ענני באמת אישך, באמת אישך, באמת אישך. ואני תפילתי לך השם את רצון אלוקי ברוב חסדך. ואני תפילתי לך השם את רצון אלוקי ברוב חסדך. ענני ענני באמת אישך,
ענני ענני באמת אישך, באמת אישך, באמת אישך. לב דברים, המפיצים ספרים, דיסקים וקלטות של ארז משה דורון מתורתו של רבי נחמן מברסלב. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. על נפש עייפה 02-99-50,000 לנשום ברסלב.